אפרמציות, הצהרות חיוביות להגברת תחושת המוגנות ולרגיעה. כאשר אנחנו מקשיבים להצהרות חיוביות אשר מנוסחות בזמן הווה, אנחנו נותנים פתח לשינוי של דפוס חשיבה. אפרמציות יכולות לסייע לשנות דפוסי חשיבה מעקפים ומורידים ולמלא את עצמנו באמונות חיוביות ויצירה של דפוס חשיבה מועיל ומרים. להאזנה, כתיבה או אמירה של אפרמציות יש המון יתרונות ויכולת להפוך את החיים לטובים יותר. אם תתמידו, תעזרו לעצמכם ליצור דפוסי חשיבה חיוביים ואופטימיים יותר, להגביר את תחושת ההגשמה ואת הוקרת התודה. ולא רק תחושה, יצירה של דפוס חשיבה חיובי ישפיע על המציאות כך שהיא באמת תהיה טובה יותר. בתור שלב ראשון להבנה השכלית של הרעיון, מספיק שנקודת המבט שלנו על המציאות תשתנה, אפילו לרגעים ספורים, להיות קצת אופטימיים יותר, אז כבר יהיה לנו יותר טוב. נצא לדרך. קחו רגע נשימה. נשיפה. אני מוגן. אני בטוח. כשהמחשבות שלי יהיו מחשבות של הודיה, אני ארגיש הודיה. כשהמחשבות שלי יהיו מחשבות של הוקרת תודה, אני ארגיש הוקרת תודה. יש לי הרבה על מה להודות בחיים שלי. אני מודה על היכולות שלי. אני מודה על האהבה שבחיי. אני מודה על היכולת לנשום. אני נושם. אני אוהב לנשום. אני שואף, לוקח נשימה עמוקה. מחזיק לרגע את האוויר, שם לב לתחושה בחזה, ואני נושף, מוציא את האוויר. שאיפה, נשיפה, אני מוקיר תודה על הדברים הטובים בחיים שלי. אני מודה על המשפחה שלי. אני מודה על הבריאות שלי. אני בריא. אני חי את חיי בתחושת רווחה. אני מסוגל. אני חזק. אני מוגן. יש לי המון יכולות. יש לי ביטחון עצמי. אני חכם. אני עוזר לסובבים אותי. אני חי את חיי בתחושת הודיה. יש לי הרבה על מה להודות. אני מודה על היכולת לנשום. יש לי כוח רצון חזק. אני מיוחד. אני מדהים. יש בי עוצמה. אני אהוב. אני מוכן לכל דבר שיקרה בדרכי. אני מוגן. אני חרוץ. אני אמיץ. אני פעיל. לקחת שאיפה, נשיפה, להכניס אוויר, להוציא. אני בוטח בחיים שלי. אני מתמודד עם מה שהחיים מזמנים לי. אני יכול להתגבר על כל פחד. אני יכול להתגבר על כל מכשול. אני מתגבר על הפחדים שלי. גם כשאני נופל, אני קם. אני קשוח. יש בי כוחות חזקים. אני מלא בביטחון. אני מעז. אני גיבור. יש בי אנרגיית חיות. יש בי אנרגיית חיים. אני אותנטי. אני טוב לאחרים. אני טוב לעולם. העולם טוב אליי. אני טוב לעצמי. אני אוהב את עצמי. אני אוהב את החיים שלי. אני אוהב את האנשים שסביבי. החיים שלי מלאים בדברים טובים. אני מוקף בחיי באנשים מדהימים. אני מוקיר תודה
על כל הטוב בחיי. אני חזק, אני מסוגל, אני נושם, שאיפה, נשיפה, פה סגור, חיוך עם העיניים או עם השפתיים או שניהם. אם זה היה מדויק לכם, ממליץ לשמוע את זה שוב. אתם יכולים כמובן ליצור בעצמכם רשימה של אפרמציות, של הצהרות חיוביות, וגם כאן בפודקאסט תוכלו למצוא עוד גרסאות וניסוחים. נתראה בפרק הבא.